מי שמצפה לראות מתנחלים רוקדים הורה, לא בכתבה הזאת. היום אין להם ריבונות על גרם אחד של אדמה, כן. וזה הולך לתת להם 70%. הולך לתת להם ריבונות על רוב יהודה ושומרון, חוץ מבקעת הירדן. נותנים להם מדינה, זה שתי מדינות, מה שכחול לבן לא מעיזה להגיד. אז למה אנחנו חושבים שהתוכנית כל כך טובה? היא לא טובה. לא. היא לא טובה. לא טובה. יש להם נטייה לחבר'ה האלה לקרוא הסכמים לעומק. ועסקת המאה מבחינתם היא לא רק גן עדן. יכולים לקרוא לזה מדינה פלסטינית, יכולים לקרוא לזה טרור, יכולים לקרוא לזה הסכם שלום. כל שם שיקראו לזה לא יעזור, לא ינתקו אותנו מכאן. והנה הם שוב יוצאים למחאה, כי מדינה פלסטינית זה קו אדום, הכי בוהק שיש. מבחינתנו אתמול החלה המערכה על יהודה ושומרון. חייך. היא החלה, ואנחנו נאבק על כל רגב אדמה. בדרכים בארץ השומרון, ולא הכל כאן, הוא סיפור אהבה. לאחר תפילת שחרית החלו המתנחלים בשעות הבוקר בשיעורי גמרא, שנושאם קדושת ארץ ישראל וההתנחלות בה. כי בחר אדוני בציון. אז קודם עלינו למעלה, תצפית איתמר, ממש מעל העננים. אנחנו ב-866 מטר מעל פני הים. אנחנו בישראל או פלסטין עכשיו? אנחנו בישראל תמיד, אבל אין כזה דבר פלסטין ולא יהיה. לראות את המפה החדשה של ישראל בעיניים. אני מסתכל על המפה, אני מנסה להבין איפה אני עומד עכשיו. יפה, אנחנו עכשיו במובלט, במה כן. שמוגדר מובלט. ישנם 15 יישובים שהם מוגדרים מובלעות. כן. מובלעות, כלומר, אין קשר לשטח בריבונות ישראל, למרות שהמקומות עצמם הם כן בריבונות ישראל. בועז העצני מכיר כאן כל פינה בשומרון. הר ברכה נמצא שם למעלה, כן. מובלעת. אלון מורה פה, מובלעת. הלכנו על רכס איתמר. אלון מורה מובלעת? כן. הם יודעים שהם מובלעת? מאתמול כן. אז כאילו מצבם הורע. והר שם הם מובלעת. זה מה שאתה אומר לי, מצבם הורע. מצב הורע, ברור, ברור. לאחר הביקור בקדומים חוצה שיירת ראש הממשלה את העיר שכם בדרכה לאלון מורה. ההתנחלות שהפכה סמל למאבק גוש אמונים על הזכות להתנחל ביהודה ושומרון. הפיכת המקומות האלה מובלעות וחנקתם מתחילה עכשיו. וזה תהליך שהולך אמור ומתכוון לנוון את היישובים האלה למצב כזה שיפנה את הדרך למדינה פלסטינית. שכם זה פלסטין. ברור. ערנות אנשי הביטחון גוברת כאשר עושה השערה את דרכה בלב העיר הערבית הגדולה בשומרון. עיר המשמשת גם מרכז להתנגדות הערבית להתנחלויות. כדי להגיע לנקודת ההמשך שלנו עוברים בחווארה, חלק בלתי נפרד מהמסע בשומרון. כפר שמוצא לפלסטינים כחלק ממדינתם. נכון לעכשיו הם אומרים לא פסקני. איתמר על גב ההר בשומרון היא מובלעת עתידית. תגיד, זה פה מסופח או לא מסופח האזור הזה? אתה שואל את השאלות קשות. פר? כן. אני לא... את לא בעניינים. לא בעניינים. אני לא בעניינים, אני לא... אתה יודע, זה מוזר, כל אחד פה אומר, אני לא בעניינים. אני לא, כן. אבל אתם בעניינים. אנחנו בעניינים. אז איתמר קצת מבולבלת בין שמחת הריבונות לבין המדינה שתקום סביבה. אתם מובלעת. אם הפלסטינים יחתמו על התוכנית, ככה הוא אומר. נכון, אם הם... הם לא. נכון. אז אנחנו נרוויח. הכל בסדר. כן. אפשר לסמוך על הפלסטינים. האמת, זה יום טוב לעם ישראל. נכון. כן. והאמת, אפילו שקלתי להצביע ביבי, השם יסלח לי, כאילו, סמוטריץ' אל תיעלב. כן, כאילו, מגיע לו. נעלבתם מזה שאתם הפכתם להיות מובלעות? לא נעלבנו, אני רואה בזה שלבים. כן. שלבים בתהליך הגאולה, שחיכו, גם לזה חיכו המון המון שנים. בדרך למטה, החוות המבודדות. גם גורלן לא לגמרי ברור. הנה למשל חוות גבעות עולם. ספר קצת על המקום, על המקום? למה? זהו עסק מצליח למוצרים אורגניים. עובדים וחיים כאן כאילו אין מחר. לא מטרים בכלל? לא חושבים על זה בכלל? לא. אתם חיים פה בעולם שלכם? כן. כן, אה? סוג של. נופי נחמיה, מאחז בלתי חוקי עד השבוע. על כל בית, כולל אלה שנבנים, יש צו הריסה ש...
המנהל האזרחי הוציא. כן. לא שלום עכשיו. לא, אני רק קצרתי להגיד לכם שלום, שתראו שיש פה אנשים נחמדים, מעבר לקוויה. אנחנו יודע שיש פה נחמדים. אנחנו מקבלים את הגאולה, כל פעם עוד קצת. זהו חלק מישראל המתרחבת, זוכת הריבונות, בנייה נרחבת ללא סכנת עצירה. העיקרון שהוצג אתמול, שאף מתנחל וגם אף פלסטיני לא מפונים, כן. זאת אומרת שגם ב-121 המאחזים הלא חוקיים שפורסים ברחבי הגדה נכון להיום, אף אחד לא יפונה, וכנראה יכשירו אותם בדיעבד. זאת אומרת, סוגיית המאחזים הלא חוקיים הסתיימה, כי הם כבר לא חוקיים, על פי התפיסה הישראלית. ככה זה נראה, כן. לאחר הפסקה בת חודש ימים, חידשה היום תנועת שלום עכשיו את מחאתה נגד אי פינוי אלון מורה. ובאנו לדרוש ממשלת ישראל, בגופנו הפעם, את ביצוע חוקי בתי המשפט בישראל. שוב בדרך צומת תפוח לכיוון שבי שומרון. אז את רואה מפה את חומש, כאילו? כן. וואלה. ממש מתחת לבית, מהבית שלנו, כן. מנורה קצובר פונתה מחומש ומשקיפה על ביתה שנהרס משבי שומרון. זאת לא במקרה עברתם לכאן. לא. לא במקרה, זה מכוון. לא, רצינו להישאר קרובים, כן. כן. רצינו לחזור. וגם אבא שלך גר פה בסביבה, נכון? אבא שלי באלון מורה, זה בצד השני של שכם. נעשו הרבה דברים במשך 3.5 השנים האחרונות, אבל דברים הרבה יותר גדולים לא נעשו, ונעשו גם לצערנו דברים שליליים. היא ביתו של בני קצובר, בהחלט אצולת המתנחלים. זה בצד השמחה וההתרגשות מזה שיש פה איזשהו צעד היסטורי, הכרה בערך של ההתיישבות, התקדמות לקראת ריבונות ביהודה ושומרון. קשה לי להגדיר את זה כיום חג, זה אירוע יוצא דופן, ואנחנו קיבלנו את ראש הממשלה, כיאה לראש ממשלה. קודם כל, זה מאוד מצער שמקבלים איזושהי מציאות בשטח שלא יוקמו עוד יישובים חדשים, ואנחנו לא נוכל לחיות בשומרון, ביהודה ושומרון, כמו שאנחנו רוצים, לחיות שם כאילו זו הארץ שלנו, וזכות, ואנחנו יכולים, ויש לנו זכות לבנות בכל מקום. קשה לי להסביר אותו, צריך לשאול את הדבר, את העניין הזה, את ראש הממשלה. בינינו זה גם תמוע. זה עלול לחנוק את היישובים, גם את ההתפתחות שלהם. גם הם עלולים להיות מוקפים בערבים, ואולי הם יאלצו להתמודד עם, או שוב, עם טרור שיהיה מאוד קשה להשתלט עליו אחר כך. הזיכרונות של מה שהיה כאן רק לפני כשנה עדיין טריים, ומשום כך מתייחסים אל ראש הממשלה בכבוד, אך לא בהתלהבות. עד כאן מלון מורה. בערב, דווקא בערב, העלייה המפותלת לארצם של נוער הגבעות. חבת יישוב הדעת. פה למעלה, ממשיכים ישר? הלאה. ימינה פה בדרך אפר, ואז ימינה בציאר שלנו. כנראה שזה פה. מאיר אנחנו מחצים. צד שני, לא פה. אנחנו בעקבות מאיר, היחיד שמוכן כאן לדבר. הצלחנו להגיע בסוף. כן. איך נקרא המקום? תגיד שוב, חבת? נקרא שם הדעת. אתה בין המייסדים. בונים פה את ארץ ישראל והרבה יישוב הדעת. הנה עוד מאחז ששרה ממנו סכנת הפינוי. הוא זוכה לריבונות, אבל מסרב לוותר על המשך המלחמה. הסכמתם היום בבוקר, או שמעתם כבר אתמול בערב, נכון? עם הרגשה לא רעה בכלל, אה? אני לא הייתי אומר, זה לא פשוט. מחלקים פה את ארץ ישראל, ואנחנו לא מקבלים את זה. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. איש לא יכול לכלוא את הרוח. איש לא יכול לכלוא את רוח האמונה ורוח אהבת העם. הסבא והסבתא שלנו חלמו והתפללו 2,000 שנה לארץ הזאת. הם לא התפללו על יישוב זה או אחר. הם התפללו על כל יהודה ושומרון, על כל רגב, על כל פיסת אדמה, על כל שעל. ואנחנו ממשיכים עם התפילה הזו, עם האמונה הזו, וגם עם המאבק הזה. רמלה בפנים? אין לנו סמכות לוותר. שכם זה קבר יוסף, יוסף הצדיק. שם מתחילה הברית על ארץ ישראל, אברהם אבינו מגיע לשכם. כל ההיסטוריה שלנו בשכם. אז מה ניתן לפלסטינים? המשכן מגיע לשם. מה זאת אומרת? כמו שאמרה כבר גולדה, הפלסטינים הם לא עם, יש להם מדינות אחרות. או לבנשים. בסדר גמור, יש פה הרבה אנשים, גם אנחנו אנשים. אפילו טראמפ אמר היום, צריך לתת משהו, צריך משהו לתת לפלסטינים. אנשים צריכים לקבל זכויות אדם, אבל הארץ הזו, המולדת הזו, כולה שלנו. אין שלום בלי התנחלות, איננו מקבלים שום תכתיבים משום מעצמה שבעולם, תהיה זאת הידידותית ביותר. ביבי רוצה לתת להם את ירושלים, הוא רוצה לחלק את ארץ ישראל. ופה, פה יושבו אנשי הטרור של אבו מאזן. זה שם תהיה בירה פלסטינית. כן, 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 אנחנו רואים פה את הגדר, אנחנו רואים פה את הבודיס. זה מה שהוא רוצה לתת להם, מציאות כזו של להקים מדינה פלסטינית בלב הארץ ולחלק את ירושלים.
בידי מנהיג הליכוד, אני חבר מרכז ליכוד, מי היה מאמין? אתה חבר מרכז ליכוד? מי היה מאמין? וזו תוכנית שאנחנו נתנגד אליה. אנחנו חייבים להתנגד אליה. שורה תחתונה, יפה הוא השומרון, גם שלנו וגם לא. נחכה ונראה. תם עוד פרק בתולדות ההתנחלות ביהודה ושומרון.